אהלן חברים, וואו, מה קרה לקול שלי? החורף הזה גמר אותי סופית. וואי, זה הפתיע אותי. זה ממש הפתיע אותי, אני לא ארוך את זה, אני אכניס את זה. וואו, זה לא היה בתוכנית. טוב, אין מה לעשות, אני חייב להוציא את הסרטון הזה, למרות שהקול שלי נשמע כמו הזה מבטמן, איך קוראים לו? ביין. מיסטר ויין. טוב, אין מה לעשות. בכל מקרה, הנושא המרכזי שלנו להיום, אני אתן לכם חמישה יוטיוברים שכדאי לכם לעקוב אחריהם עם תחום ההשקעות בסגנון שעליו אני מדבר מעניין אתכם, יוטיוברים אמריקאים שאני עוקב אחריהם לא מהגדולים והמפורסמים ביותר, עדיין יש להם לחלקם מאות או לפחות עשרות אלפי עוקבים ככה שהם מדברים לקהל הרבה יותר גדול, ובכל זאת יש כאלה שיותר גדולים אז לא בהכרח מכירים אותם ויש להם ערך מעולה, אז זה הנושא המרכזי. אבל לפני זה, איך אפשר להתעלם מחודש ינואר אחרי כל כך הרבה חודשים של סבל למשקיעים? אנחנו סוף סוף רואים ירוק, התיק שלי בחודש הזה עלה ביותר מ-23%, ויש לנו עוד כמה ימי מסחר, את היום ואת מחר, ונקווה שהמומנטום הזה ימשיך גם לפברואר. מי שמנסה לתזמן את השוק ולהיכנס כשהכל טוב ולצאת כשהכל גרוע, אז הוא מפסיד את החודשים האלה, ומחקרים מוכיחים שזה יוצר נזק בלתי הפיך, אם מסתכלים על פרקי זמן מאוד ארוכים, אז אני מקווה שמי שעוקב אחרי הערוץ הזה ומקשיב לחלק מהטיפים שלי, אז אני כל הזמן אומר לא לתזמן את השוק, להישאר תמיד בפנים, כמובן במצבים מסוימים יותר חשיפה למניות, במצבים מסוימים פחות, לא חשוב, אבל הפואנטה היא להישאר כדי לא לפספס את הימים האלה. בנוסף יש לנו שבוע מאוד דרמטי גם עם החלטת הפד, לאן הפד ייקח אותנו עם עליית הריבית, האם תהיה מתונה יותר, מתונה פחות, ככה שזה גם כן יתפוס הרבה מאוד כותרות ויגרום לתנודתיות בתיק שלכם, וכמובן שיש לנו שבוע של דיווחים, השבוע המרכזי ביותר, כשגם מטה, גם אמזון, גם אפל וגם גוגל ידווחו על התוצאות שלהן, כשכבר הרבה מאוד דברים מגולמים במחיר לרעה, אבל אולי הם יתנו לנו איזושהי נקודת אופטימיות קדימה, וזה באמת מה שאנחנו מצפים לראות. לייק קטן לפתיחת הסרטון ואנחנו מתחילים. תודה רבה שחזרתם חברים, כמו תמיד כל מה שתשמעו כאן זה לא המלצה או דחיפה לאיזושהי פעולת השקעות מסוימת, אני משתף תוכן בידורי חינוכי בלבד, אני אתן לכם עכשיו 5 שמות שכדאי לכם לעקוב אחריהם כבר עכשיו אתם יכולים לשים להם סאב, מגיע לאנשים האלה, אני אסביר על כל ערוץ ככה ממש בקצרה, ואני עוקב אחרי באמת הרבה מאוד יוטיוברים בעיקר בתחום הפיננסי, אלה יוטיוברים שאני כמעט לא מפספס את הסרטונים שלהם, מאוד מאוד מתחבר לגישה שלהם, אז אני מניח שגם אתם תמצאו שם ערך, ותרשמו לי למטה אם אתם כבר עוקבים אחרי חלק מהם. בנוסף אני גם אתן לכם בונוס קטן, בסוף הסרטון אני רוצה לתת לכם 4 מניות למעקב, מניות שאני עדיין לא מספיק מרגיש שלם כדי לצאת איתם עם סקירה מלאה כאן ביוטיוב, אבל יש בכל מניה איזשהו משהו מעניין, אז אני אתן ככה בקטנה את השתי סנט שלי, תוסיפו לרשימת המעקב, תעקבו, נראה איך זה מתפתח שם. אוקיי, אז היוטיובר הראשון שאנחנו נדבר עליו היום קוראים לו ג'וזף קארסון. ג'וזף קארסון יש לו 260 אלף עוקבים, יש לו האמת עוד ערוץ אחד שנקרא ג'וזף קארסון After Hours, ושם יש 70 אלף עוקבים. האמת הוא לא משקיע יותר מדי מתוחכם, אבל מה שיפה בו קודם כל זה שקיפות, הוא משתף גם את התיק הדיבידנדים שלו, שעוקב אחרי מניות הרבה יותר סולידיות, וגם משתף את התיק שלו שנקרא ה-Story Fund, שמנסה להקות את מדד ה-S&P. למה אני אומר שהוא משקיע לא מי יודע מה מתוחכם? כי אתם לא תראו בתוך התיק שלו, ה-Story Fund, איזה שהן מניות יוצאות דופן שמפילות אתכם מהכיסא ופותחות לכם אופקים חדשים, אבל הוא כן עוקב בצורה נורא נורא אדוקה, אחרי הביג טק, שזה בעצם הוא משקיע בסיילספורס, בנטפליקס, בגוגל, באמזון, בפייסבוק, הוא בעצם חושב שאם הוא ישקיע בחברות האלה, אז הוא יצליח להקות את ה-S&P. לא בהכרח האסטרטגיה הכי נכונה בעולם, אבל כשהוא מסקר את החברות האלה, את חברות הטק הגדולות, הוא נכנס לדברים שהם נורא נורא מעניינים, ודברים שפחות נוגעים בהם וקצת יותר קשה למצוא אותם דרך מקורות מידע אחרים. אז ג'וזף קארסון, גם על האמינות, וגם על הידע האיכותי, זה היוטיובר הראשון שכדאי לכם לעקוב אחריו. הבא בתור הוא יוטיובר שנקרא ג'יי מאני, לאיש הזה קוראים ג'סטין, לפי דעתי יש לו רקע בחשבונאות, אם אני לא טועה יועץ מס או משהו כזה, הוא לא מעלה יותר מדי סרטונים, הוא מעלה בערך כמה סרטונים בודדים בחודש, כמו שאני הייתי עושה לפני כמה חודשים טובים, אבל הסקירות שלו נורא נורא מעניינות, בכל סרטון שלו הוא נכנס לוואליואציה, כלומר הוא גם נותן איזושהי תמונה מאוד מעניינת על העסק בנקודות,
גם תמונה על הפיננסים לאורך השבע או העשר שנים האחרונות, וגם הוא עושה ולואציה בכמה שיטות שונות, ככה שאם זה חדש לכם התחום הזה, מומלץ מאוד לעקוב אחריו כדי באמת להבין מה עומד מאחורי ההחלטות שלו. להבדיל מהיוטיובר הקודם, ג'סטין גם נוגע בכל מיני מניות יחסית קטנות, פחות מוכרות, ויש הרבה מאוד קורולציה, או נקרא לזה התאמה, בין המניות שאני מחזיק לבין המניות שהוא מחזיק, ככה שמן הסתם אני מאוד יכול להתחבר לתכנים שלו. היוטיובר הבא שנדבר עליו הוא לא יוטיובר שגרתי, יש לו את הערוץ הקטן ביותר מבין היוטיוברים שנדבר עליהם עכשיו. מבחינת מנויים יש לו אפילו ערוץ קטן יותר מהערוץ שלי, כי יש לו בסך הכל 10,400 מנויים. מה שכן, התכנים שלו סופר מעניינים, ומבחינת אינגייג'מנט, תגובות, לייקים, צפיות, הוא קורא אותי בפער. קוראים לבחור הזה Strong Man Personal Finance, והשם שלו, אם אני לא טועה, זה קריס. עכשיו, הסרטונים שלו הם טיפה זויים, והפוקוס שלו בעצם, לא יודע אם הייתי צריך לשתף את זה בסרטון הזה, אבל יאללה, כבר אם אנחנו בזה שיהיה, יש לו ערך, אבל יש לו הרבה מאוד סרטוני הייט, שבעיקר עוקבים אחרי היוטיוברים הגדולים בארצות הברית, כמו מיט קווין, כמו ג'רמי, שאני דווקא נחשפתי אליהם בהתחלה, אבל הוא כאילו עושה חשיפה על השיטות שלהן, הוא יורד בצורה ממש ברוטלית וממש מצחיקה, לפעמים אפילו קצת ילדותית וגסה, על הבחירות מניות שלהם, במיוחד על המניות הספקולטיביות, בין אם זה טסלה, בין אם זה כל מיני מניות צמיחה כאלה שלא יודע מה הצליחו, ובקיצור הוא קורע אותם בכל מיני דברים ממש ילדותיים. שיתפתי את זה עם כמה תלמידים שלי, לא כולם ממש התחברו לסטייל הזה, אז יכול להיות שאני אדפוק כאן, אבל בתור אחד שעוקב אחרי כל כך הרבה, תאמינו לי, יש לו ערך, ובנוסף לפעמים הוא גם נכנס לעומק הדברים ומנתח מניות כמו שאני עושה לפעמים וכאלה. אז קריס, לא אוהב להשוויץ בזה יותר מדי, אבל אני גם כן עוקב אחריו. מעניין אם מישהו מהצופים מכיר אותו. היוטיובר הבא שנדבר עליו נקרא Unrivaled Investing. לבחור הזה, אם אני לא טועה, קוראים בריין. כל אחד עם הכינוי שלו, הם פחות מציינים את השם כל הזמן, או ריין, או בריין, משהו כזה. והוא מעלה כמה סרטונים בשבוע, הסרטונים שלו יחסית קצרים, עוקבים בעיקר אחרי הטק, הוא עשה המון המון סקירות בשנתיים האחרונות על כל מיני IPOs, על כל מיני מניות צמיחה, והוא נכנס לעומק הדברים, הוא לוקח מצגות, מנתח אותן בצורה נורא מעניינת, ולכל הדברים האלה מתווספת כמעט תמיד הערכת שווי שלוקחת שלושה מצבים, גם את המצב הסביר, גם את המצב הקיצון הטוב, גם את המצב הקיצון הרע, והוא נותן ככה תמונה נורא נורא מעניינת בפרק זמן יחסית קצר, על מניות שקצת יותר קשה למצוא עליהן מידע במקומות הרגילים שאתם רגילים לבקר בהם. והיוטיובר האחרון שנדבר עליו קוראים לו ג'ימי, יש לו ערוץ שנקרא Learn to Invest, Investors Grow. לג'ימי יש 272 אלף מנויים, בין הערוצים הכי גדולים בעולם שמתעסקים נטו בהשקעות ערך, במודלים שקשורים להיוון תזרימי מזומנים או להערכות בעזרת מכפילים. כל סרטון שלו מלווה בהערכת שווי, יש לו גם סרטונים שבהם הוא מסביר איך הוא עושה את הדברים. בקיצור, המון המון ידע, הוא מנתח גם את החברות הגדולות ביותר במדד דאו ג'ונס, וגם לפעמים הוא נוגע בכל מיני נישות הרבה יותר קטנות. סרטונים שלו קצרים, ענייניים, מלמדים, ותמיד הם באים עם מספרים ככה שאתה באמת מבין את נקרא לזה את הסיבתיות, את הריזנינג מאחורי הבחירות שלו. בנוסף הוא גם משתף בבחירות הטובות יותר, בבחירות הטובות פחות. למשל הוא כבר כמה שנים משקיע באינטל בגלל כל המודלים האלה, אז לא תמיד זה עובד, ונראה ששם הוא התרסק. מעניין אם הוא עדיין ממשיך להחזיק, אבל הוא באמת מקצוען אמיתי, בן אדם שנראה באמת בן אדם ישר, בן אדם טוב. אז אלה הם השמות שאני ממליץ לעקוב אחריהם. עכשיו אנחנו נדבר על ארבע מניות שכדאי לכם לשים ברשימת המעקב. אנחנו באמת ניגע בכל מניה ממש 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 בקצרה. המניה הראשונה היא חברה מתחום הטכנולוגיה, הייתה מה שנקרא פנדמיק דארלינג, כלומר המניה התפוצצה במאות אחוזים בין 2019 לתחילת 2021, ואני מדבר על דוקיוסיין, וברגע שהעולם חזר לעצמו והאינפלציה התחילה לצוץ והריבית התחילה לעלות, כמו שאתם יודעים, מניות הצמיחה איבדו גובה בצורה, הם פשוט נשחטו, חזרו אחורה 3-4 שנים בחלק מהמצבים, כל הרווחים של הקורונה נמחקו, אבל דוקיוסיין, יש לה עסק מעניין מסתבר. הם השחקנית הכי גדולה בתחום ה-e-signature, כלומר חתימות אלקטרוניות, כשהמתחרה הבולטת שלה היא אדובי. אצל אדובי יש מוצרים אחרים שתופסים יותר תשומת לב, אז לא הרבה מכירים את האופציה הזאת של אדובי או את העסק הזה שלהם, כי הוא יחסית קטן ביחס לחלק המרכזי בעוגה. ולפי המחקר שלי, דוקיוסיין מחזיקים בין 70-80% נתח שוק מתוך כל העוגה הזאת. ואני מנסה להבין האם יש שם באמת איזשהו יתרון תחרותי, או שללקוחות קל
להחליף אותם. יש להם באופן כללי למעלה ממיליון לקוחות. חלק מהלקוחות שלהם זה חברות הטק הגדולות ביותר, אם זה סיילספורס, אם זה אפל, אם זה חברות גדולות כמו יוניליבר. יש להם גם למעלה מ-1,000 לקוחות שמשלמים יותר מ-$300,000 בשנה. ומה שהכי מעניין הוא שקודם כל הם עכשיו התרסקו, אז מן הסתם הרבה יותר מעניין להסתכל עליהם, אבל מכפיל ההכנסות שלהם עומד פחות או יותר על בין 4 ל-5, אם אני לא טועה, משמעותית נמוך מזה של אדובי. אבל שוב, דוקיוסיין לא רווחיים, בטח לא בצורה הקלאסית שבוחנים רווחים, לעומת אדובי שרושמים רווחים מאוד מרשימים כל שנה. ושוב, התחום הזה של האי-סיגניצ'ר, גם לפי הערכות של סטטיסטה וגם לפי אנליסטים אחרים, צפוי לצמוח בקצב של בין 30-40% בעשור הקרוב, ככה שההוגה שם הולכת לגדול משמעותית, והיא השחקנית המרכזית, אז היא כנראה תהנה מהצמיחה הזאת, ועכשיו השוק בכלל לא מתמחר משהו דומה לזה, בכלל לא מתמחר משהו דומה ל-30-40% קצב צמיחה, או אפילו לא פחות מזה, אפילו לא 20, כאילו השוק עכשיו מצפה לצמיחה של מספרים דו-ספרתיים די נמוכים, אז יכול להיות ששווה להתעמק שם יותר. המניה הבאה שלנו היא מניית לוב, מניה שאני מחזיק, אבל לא עקבתי אחריה בצורה אדוקה יותר מדי בכמה חודשים האחרונים, עכשיו אני חוזר לעקוב. בעצם חברת רייטים עם איזושהי נישה לקהל יותר יקר, יש להם שיתופי פעולה עכשיו עם Best Buy, עם Costco, הם צומחים בצורה מפחידה ביחס לחברות רייטים אחרות בשנים האחרונות, והם צומחים, עושים את הצמיחה הזאת כשהם רווחיים. עדיין החברה היא לא הכי יציבה בעולם, היא נמצאת בשלבים של צמיחה, הם עושים הרבה מאוד פרסום, הרבה מאוד שיווק כדי לתפוס יותר נתח שוק, עדיין מחזיקים בחלק מאוד מאוד קטן בעוגה של כל שוק הרייטים, אבל יש שם משהו מעניין עם החברה הזאת, ועכשיו היא כמובן נחתכה בצורה קיצונית, בגלל שמניות שקשורות לאיך זה נקרא באנגלית discretionary, מותרות, ריאות, מותגים כאלה שהם יחסית יקרים, נחתכים בתקופה כזאת מן הסתם, אבל החברה הזאת עדיין מצליחה לרשום נתונים פיננסיים מאוד מעניינים, לכן שווה לעקוב. חברה הבאה נתקלתי בה היום, בין היתר בזכות סרטון שאלה ג'ימי החודש, והמניה הזאת נקראת יטי. הנתונים הפיננסיים שלה נראים נורא מעניינים, וגם המאזן נראה די בריא, זאת אומרת נכסים לעומת התחייבויות, לא נראה שיש שם איזשהו סיכון יותר מדי גדול, המכפילים נראים סבירים, וגם המניה נחתכה בצורה קיצונית בשנה האחרונה, ומה שהם עושים הם בעצם מוכרים כל מיני דברים שקשורים בעיקר ציוד לכל מיני טיולי שטח, נקרא לזה ככה, כל מיני תרמוסים, כל מיני כיסאות, כל מיני, איך זה נקרא, צידניות, דברים כאלה. לא מצאתי משהו יותר מדי מעניין במוצר, אבל מבחינה פיננסית הם צומחים בצורה עקבית כל הזמן, ומהמחקר הממש קצר שעשיתי נראה שזה הלולולמון של הגברים, כלומר כמו שנשים מוכנות לשלם הלולולמון יותר בהרבה לעומת מותגים אחרים בתחום הביגוד ובתחום הספורט, אז גברים מוכנים לשלם הרבה יותר על המותגים של יטי, כל מיני כוסות כאלה, תרמוסים, כיסאות, כל מיני כוסות מגניבות כאלה. זה נראה שהמותג הזה מצליח, והוא לא קיים מאתמול, הוא קיים כבר כמה שנים, נמצאים בצמיחה מאוד מאוד מעניינת, אז אני ממש בהתחלה שם, אולי שווה להמשיך את המחקר. והחברה האחרונה, דיברנו עליה בקטנה כבר החודש, SWK, Stanley Black & Decker. בעיקר מה שמושך אותי שם זה שהמניה חזרה בערך 8 שנים אחורה. זה לא תמיד אינדיקציה לכך שהיא בטח לא יכולה לרדת עוד. המצב הפיננסי שם הוא נורא נורא בעייתי מבחינת החובות, אבל סטנלי בלק אנד דקר יש להם היסטוריה של דיבידנדים עם למעלה מ-140 שנה, והפעם האחרונה שראינו יצועת הדיבידנד שלה כל כך גבוהה הייתה ב-2009, ומיותר לציין שמאז הם הצליחו להשתקם, ובקיצור כשיצועת הדיבידנד קופצת בצורה חריגה על איזשהו C של העשור האחרון, זה מאוד מאוד מפתה, ובדרך כלל זה מצביע על איזושהי אינדיקציה שהמניה זולה. מצד שני יכול להיות שיש שם בעיות מאוד עמוקות בעסק, ואז הם לא יצליחו לשלם את הדיבידנדים או ישקעו בחובות או משהו כזה, בגלל זה אני עדיין יחסית בהתחלה של המחקר שלי, אבל יש לי תחושה מאוד חזקה שהם כן יצליחו להתאושש, כי את המוצרים שלהם, שכל מה שקשור לכלי עבודה, מקדחות, ציוד תעשייתי, דברים כאלה, צריך אותו, ובגלל זה שווה עכשיו להסתכל על המניה כשהיא נראית מאוד מאוד זולה, ואולי כבר אין שם יותר מדי מה להפסיד. כמו תמיד אני מזכיר שמה ששמעתם כאן זה לא המלצה, זה בסך הכל מניות שאני באופן אישי עוקב אחריהן, גם שמות פחות בנאליים כמו שהקצו אותי קצת בתגובות בחודש האחרון שדיברתי יותר על אפל, על אמזון, על פייסבוק, על גוגל, שזה שמות שהכי קל לדבר עליהן וזה לא מפתיע יותר מדי. פה מדובר על חברות מאוד מאוד קטנות, ככה שאם אתם צודקים אפילו באחת מהן, אז אני אומר לכם, זה לא תהיה תשואה של 3% בשנה, אלא זה הסיכון מגיע עם סיכוי בהתאם, ההתפוצצות תגיע במידה ואנחנו צודקים לפחות בשם אחד. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, למרות הכל הדי מוזר שיש לי. אל תשכחו להשאיר לייק, ואם אתם יכולים לשתפו את הסרטון הזה עם חברים. אוהב אתכם המון, להתראות. אנחנו מתחילים.